שר! יואו, יואו, מטומטם, אני פחדתי! אנחנו נעשה סרטון מאוד מעניין, יש לי פה את הגופרו, אני שם את זה על 200 פעמים בשנייה, אנחנו קופצים ואני מוסיף את זה לפאנץ' שיהיה בתוך הבלוג, סבבה? סבבה. כולם סגורים על זה. יאללה, סגור. 3, 4 ו... טוב, אומר... למה זה לא צילם, אחי? 3, 4 ו... הוא לא נמצא לניאל. למה? לא יודע, הוא נחבק כזה, שחור, מסך שחור. איזה מגזים גבר עליך. מה? אני רוצה לצלם את הריאקשן שלך שאני שובר את הגופרו. אחי, באמת למה שברת אותה? למה? כולה גופרו, אחי. כולה גופרו. אני מרגיש שאני כבר מת מבפנים, שלא משנה מה קורה לך, אני כאילו לא יהיה אכפת לי ממך בחיים יותר. למה את לא מגיבה, שלי? כאילו אחרי הערב שעברתי אתמול, באתי להירגע פה, אתה יודע, כלילות וזה, למה? לא, אני אספר לכם מה, זה לא גופרו אמיתי. נדיב הביא לי דמה אתמול. לא מאמין לך. כן. אם יתקרו אותו מולי, אני לא אעשה כלום, אני אצחק איזה רבע שעה. עמדנו פה איזה 10 דקות וקפצנו באוויר. זה הקטע. נכון, והוא צילם אותנו קופצים כמו מפגרים ומחכים. טוב, אמא שלי התאמנה ולמדה שיר חדש, והיא רוצה להשמיע לכם אותו. 3, 4 ו... שחק ומזיז בחורות כמודם, כי יושבות עליי 2 ברכות, למה מכר, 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 הלך לחמאס קרה, אני מסובב אותך בחנוכה, זה כתוב בתורה, רע. שתי בחורות מינימום, זה כתוב בגמרא, נותן לסלסול לגמרא. לא, זה היה טוב. ניסיון ראשון, חברים, ניסיון ראשון. ניסיון ראשון, יאללה, תביא. יש איזה משהו, מה זה מגניב שראינו? עכשיו יש לי מלחייה בכיס. אוקיי. אני מוצא את המלחייה. אוקיי. תשאי אותה. אוקיי, תצמיד את העיניים. אני רוצה שתשימי קצת מלח על הלשון. שלי? יש מצב, זה פלפל ואתה עובד עליי וזה יהיה לי חריף. לא, לא, זה מלח, אני נשמע לה. שימי כבר מלח על הלשון. לא, תעשי את זה. זה לא טעים לי. לא טעים. יאללה, את מוכנה עם השבא? את יודעת איך מפעילים אותה? בואנה, מתן, כפר עליך, אתה חלק, אחי. יש מצב שאתה עשייתי? יכול להיות, אני לא יודע, אולי. אין לך כלום שם? אולי, אני הולך למות, כאילו, אני הולך למות. רגע, רגע, וואו. אני הולך למות, אוכל בקופים. טוב, החוקים מאוד פשוטים. כתבתי כמה שאלות למתן ולאיתך. אני אשאל כל אחד בתורו. מי שלא רוצה לענות על שאלה, צריך לעשות שעה. אתה רוצה שגל גברם רגע תסביר? גל גברם מעבירה בריף, קדימה. יש שני מישהו. מישהו אחד, הוא צריך לנצח את המישהו השני. אבל המישהו השני, הוא גם רוצה לנצח. טוב, אנחנו מוכנים? כן! יאללה, שאלה הבאה למתן. עם איזו בחורה הכי נהנית במיטה בחודש האחרון? אתה חייב לענות על זה. יאללה! ניסים בקיצור לא עולה. יאו! אתה יודע איזה אזור זה? אני צורחת. 3, 2, 1. פאק. מי גאד. תתני לק וחיית ליל. איך, סאול? יראה לך שאני עושה דברים כאלה בשביל תוכן? דרג את הנרקיסיסטים מהטוב לגרוע. אומייגאד, אומייגאד. מהכי מצחיק? אליי. דניאל חן. אובייסט. מתן וייסמן, טל ראשון, דור איתך מתן פרץ. מי יותר מצחיקה לדעתך? ליאל אלי או שירלי לוי? חסר לו והוא לא עונה ולא יודע מה הולך לענות. ליאל אלי. תודה רבה. האם אי פעם התנסית עם גבר? לא. רגע! תגדיר! להתנסות. לא, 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 זה לא כזה. איזה גבר סטרייט לא עונה על השאלה הזאת ישר, אני לא מצליח להבין. רציתם כנות? כן, כנות. אז בכנות התנשקתי עם 4 גברים, אתה? 5 גברים. יאללה, אתה מוכן לזה מתן? איזה אח אתה יותר אוהב, דוד? או רם? לא עונה על זה בחיים. אתה יכול לענות? אני לא עונה על זה בחיים. אתה מסוגל. אני לא עושה דבר כזה. אוקיי, איפה אתה רוצה שעשה שבא? ספור לאחור. 3. דרג את הבאים, מהגרוע לטוב ביותר. חיים אלמקיס, ארז בירנבוים, אלעד גלעדי, דניאל חן ואורי ברויאל. מהכי טוב להכי גרוע. כן, חשוב לציין עם סטנדאפיסטים שהם חברים של איתן. כן, כן, הגברת? אני לא יכול. מעולה. אבל יש סטנדאפיסטים, ברגע שאתה תלכלך עליהם, יראו את זה. או, אתם רעים ברמות. סוף סוף איתך מוריד פה שיער. 3. 4. 4. זה פועל. תחשוב אופטימי, יש לך הכנה לשעון. ואז תוכל להחליף כל יום עיצוב אחר. האם קורה משהו בינך לבין אורין ג'ולי? מה, אתם מניאקים? אני לא מבין מישהו את השאלות האלה. איפה אתה רוצה את השעבה בקיצור? 3, 4. מהכי טוב להכי גרוע, אני מזכיר את המתמודדים. ליאל, אילנוש, צוות חרטה, גיא טיווי, בן רצון.
אתה לא תענה? לא תענה, לא עונה על דבר כזה. אני ממש אוהב את ההומור שלך ושל גיא טיבי, אבל אני לא מדרג, לא ממשיך בכאן. אוקיי, וואו. חלס, מספיק. בבלוג שלי, מה שר באמת חושב עליי? למה שניים? זה כמו הנקמה אישית, זה לא קשור אליך. פאק! יש מלכייה בכיס. אוקיי. אוקיי? אני עכשיו מביא לך אותה. תחזיק את המלחייה. תחזיקה. יש לך חמישה חורים. היא מוציאה מלח, לא פלפל. תדמיין את הטעם של מלח. עכשיו שים את זה על הלשון. מה? טמבל, טמבל, טמבל. ידעתי שזה משהו סוטה. לא, יש לי גם קסם בשבילך. אותו סגנון, תסמוך עליי. יש לי מלחייה ביד. תפוס אותה. עכשיו אני רוצה שתדמיין את הטעם של מלח על הלשון שלך. שים עכשיו מלח על הלשון עם המלחייה. What the fuck? וזה לא, חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. שאלה ענק ליפית מהר, יפית, תודה רבה שאת צופה. תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בוולוג הבא, חברים, לאהבתכם.